והיום אנחנו הולכים לשחק על מוד בגלל שצרפתי את חבר ונתן לי אותו של המשחק. אז היום אנחנו הולכים לשחק, אז בואו נתחיל. הנה, בואו נתחיל. אתם יודעים מתי שאני שם על אצבע זה יותר מהיר, תסתכלו. הנה, שמתי אצבע. רגע, יותר קרוב, הנה. אפילו זה נתן. הנה, תסתכלו, פה אנחנו נהיינו פה, אוקיי? עכשיו אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו לא צריכים את זה, צריכים ללחוץ את זה. רגע, הנה אותי. בואו נתחיל. נה. שלוש רגע היה לי מאוד. אז בואו נתחיל. בא לי מעניין, אולי אנחנו נגיע היום לשם, אבל זה לא יהיה בטוח הרבה. אני כבר שחקתי 2 פעמים במון הזה. בואו נעשה 3 על 3, מה אתם אומרים? אם מלא כמעט לא נפלתי. עכשיו זה יהיה טוב. את חמוד שלי. קודם כל נעשה. וזה טוב לנו כי לא בטוח שהוא יהיו פה מובים, כמו זומבי, סקלטון, אבל יכולים ליפול לעשות דברים מפחידים. כשאני שובר את זה לפעמים, פה אני שובר, אז זה יכול להיות שגם קצת פרה, חתול, מישהו זומבי, סקלטון, אני פשוט אזרק אותו. אוקיי. ואני לא אגיע. רגע, זה מאוד יפה. למה? הופה. שנייה. עכשיו אני עושה את זה. בואו נעשה להצטרך אבן הופה לופה אני כבר יכול לעשות. אני אעשה לי פטיש. כולם יודעים למה? כי כולם יודעים למה. בא לי לבור יותר מהר את העץ. אותך. צריך פטיש. רגע, אני יכול לעשות לי אקשן. וזה גם לא כיף ללכת עם פיפקס עץ, זה לא נראה יפה. אני בשביל זה כבר יותר מהר רוצה לעבור לפיפקס אבן שיותר חזק. דקה. הנה. את תיבה. לא, רגע. אנחנו רוצים... אנחנו לא קיבלים, אז אנחנו נלקח. No!
שזה מים! עד שזה אני צריך עוד אחד. לא, עוד שתיים. אפשר לעשות, אל תדאגו, אפשר לעשות. מה רציתי לעשות? כן. עם המים. זהו. אני אקח את המים במקום הזה. יפה ככה לא. שמתי את זה בטעות על האבן שאני צריך לעשות. לחצוב אותה. נראה אותו הדבר. איך אתה עומד ככה? ככה תחלום. אותו הדבר נראה נכון. לא את זה. הנה, ראיתם מה קרה לי עכשיו? ראיתם? למה עשיתי את זה? או לפחות אדמה. מה יש פה? עוד מים? תודה לאל. יש לי מחל פה מים. טוב, אני לא יודע מה לעשות. אולי נחצוב אותך? כן, רעיון טוב. 1, 2, 3 אנחנו יכולים. הללויה. שלום לכולם. אני צובי. פיו. שלום לכולם, ואני לא יודע מי אני. ביי ביי. שלום לכולם, אני כוכב. גם מי אני? כולם לשכוח מזה? אני יכול. יש. אני לא מכירה אותו, אל תחשוב שאני מכירה אותו. ממש. איך זה כנראה בפנים. יש פה. מה? עכשיו חשבתי, אני יודע שאני לא יכול לעשות את זה למה עובד ככה שאני בקריאטים? לא
זהו? זה מה שהם רוצים להגיד לי? יש פה את זה, אז בסדר. ביי לך? ביי לך. מצחיקים. אוקיי. בא לי לעוף ככה שאני אוכל, אז זה פשוט מהר ככה. בשם אני, איפה הם ואיפה אני? איפה שם? יכולים לשם בית. מובן. שאנחנו יכולים פשוט לעשות ככה. תגיד לי אתה. אנחנו פעם ראשונה נהיה פה. למה אתם מתחילים? מי יותר טוב? מה זה הזומבי הזה? מה זה היה? תגידו לי, מה זה היה? יש שם זומבי קטן. ואנחנו לא רואים פה בית, אז ביי חברים, איתכם היה ליאם מדינו. אל תשכחו לשים לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. ביי.